שלום וערב טוב לעמית דובדבני מאינפקטד משרום, כי ארז לא עונה לנו. שלום עמית. מה העניינים? מה קורה? תענוג. מה קורה עם ארז, תגיד לי, לא עונה לנו ככה? אין לי מושג, אחי. לא יפה, לא יפה, לא יפה. אתה יודע, כל אחד בזמן פאוז שלו, אז אנחנו לא עוקבים אחד אחרי השני. כן, במיוחד שאתם ככה קפצתם לגיחה קצרה לישראל, אה? יהיה קצרה מאוד. של כמה ימים? יודע, אנחנו פה עד שבוע הבא, כמה הופעות. איפה, אם מותר לשאול? אנחנו נתחיל ביום הסטודנט מחר בחיפה. וואלה. ואחרי זה נעבור לבאר שבע, ותל אביב יצטרכו לחכות עוד חודש, וגם הם יקבלו 2 הופעות. וזהו. איך אתה מרגיש עם כל ההמולה הזאת סביבכם בזמן האחרון? אתה יודע, כן, זה די מוזר לי ההמולה הזאת בישראל, כי אתה יודע, אנחנו לא פה הרבה זמן. כן. אבל אנחנו מאוד שמחים שכל כך הרבה אנשים מתייחסים לאלבום, ואתה יודע, ויש לו כל כך הרבה רעש סביבו, וזו הייתה המטרה, זו המטרה בכל אלבום חדש, אני חושב. אני חושב שמה שהצלחתם להשיג באלבום הזה, זה שגם אנשים שבדרך כלל לא שומעים כל הזמן טרנס, התחברו לזה פתאום. אני לא יודע להסביר, אולי זה הגיטרות שם, אולי מסחרתם את זה, איך אתה... פחות או יותר האלבום הזה מאוד מגוון, גם אם אתה לא אוהב שיר אחד והשיר השני הוא כזה שונה, אתה יכול להגיד וואלה, את זה אני אוהב, אתה מבין? זה המטרה של Vicious Delicious, זה אלבום מאוד מאוד מגוון, יש בו גם רוק כבד, גם היפ-הופ, גם טרנס, גם שירה, גם קצת מיינסטרים. אז אתה יודע, הוא פוגע בכל כך הרבה אנשים שאתה יודע, קשה להתעלם מזה. כן. וזה הייתה המטרה למעשה, שהרבה אנשים שגם לא שומעים טרנס ויגידו וואלה, את זה אני יכול לשמוע. ואז דרך זה, אולי, אתה יודע, יותר ייכנסו לטרנס. אני חושב שהצלחתם. אם זאת הייתה המטרה שלכם, הצלחתם. ואפילו הצלחתם לנגן בלא מעט תחנות רדיו, מה שבדרך כלל לא שומעים בטרנס. זה נכון. ובחול, איפה אתם נמצאים כרגע, או שזה לא מקום אחד? לא, אנחנו גרים ב-LA, שזה הבסיס שלנו. אוקיי. אבל מרוב הופעות בשנה, אם מישהו יודע, התלוש שלנו זה בין 100 ל-120 הופעות בשנה, אנחנו כל הזמן בדרכים, אז אם אפשר לקרוא לזה בייס, כן, אבל אתה יודע, רוב הזמן אנחנו במטוסים. הבנתי. ומה השלב הבא? הבנתי שעשיתם גם את הצליל של ICQ או משהו כזה? נכון, עשינו את ICQ 6 החדשה, אנחנו עשינו את כל הסאונדים מחדש, זה היה פרויקט מעניין ואפילו מוזר בשבילנו, אבל מאוד מוצלח מבחינתנו. עשינו פרויקטים לדורס, רימיקסים לדורס, שהלכו לוורנר ברדרס, גם פרויקט גדול מאוד שאני מקווה שישמעו אותו בקרוב מאוד, וכרגע עובדים כבר על האלבום הבא. כבר עובדים על האלבום הבא? אין זמן לעצור. מתי אתה מעריך שהוא ישוחרר אלינו? שנוכל לשמוע? זה מאוד לדעת, אתה יודע, אני יכול להיות באחלה תקופה של יצירה, אבל אז פתאום מגיע גל הופעות שקוטע אותי לחלוטין. איזה באסה. טוב, זה לא באסה, זה כיף, אבל... לא, כן, ברור. אם אתה בשוונק זה באסה. כן, נכון, אבל אני מקווה אני אדע יותר פרטים לקראת סוף השנה. דרך אגב, מכיוון שהאמת שזו פעם ראשונה שיוצא לראיין אומן טרנס, סוג כזה של טרנס, כמה זמן לוקח לעשות כזה דבר? שיר אחד. שיר אחד יכול לקחת בין 4 ימים לשבוע, ולפעמים בין שבועיים לחודש. זה תלוי מה הזרימה שלך באולפן, כמה אתה יושב על המיקס, כמה אתה בוחר, אבל אם זה בזרימה טובה, זה לא אמור לקחת יותר משבוע. וואלה. כן, אבל עוד פעם, ואחרי זה נניח ועשית שבוע, ואז הלכת ובדקת אותו ברחבת ריקודים, אתה רוצה לעשות שינויים, אז עוד שבוע. ככה עושים ניסיונות, אני מבין. ככה עושים ניסיונות, אתה יודע, אתה בא הרי למעשה טרנס לרחבת ריקודים ברובו, אתה בא בודק את זה, ואז אתה אומר, הקטע הזה לא היה מספיק חזק. הבנתי. אז אתה חוזר, משנה, ובגלל זה לוקח הרבה זמן. מה שלמעשה זמרים לא יכולים לעשות, הם לא יכולים לשלוח שיר לרדיו, להגיד, זה לא יהיה טוב. לא, אין להם בדיקה על רחבה, זה היכולת שלנו, שיוצא אז אחרי זה אלבום, למשל כמו Becoming Insane, אני בדקתי את Becoming Insane בהרבה רחבות בעולם לפני שהוא יצא בדיסק. הבנתי. וזה עוזר, כדי להרקיד רחבה. זה אחד היתרונות הבולטים. ללא ספק, כן. אוקיי, עמית, מה אני יכול לאחל לכם? שנה כלילה עם טיסות בטוחות, לא יודע, שיהיה מגניב כאילו. יפה, אז שיהיה הרבה בהצלחה. נשמע עכשיו את Becoming Insane, גרסת הרדיו. תענוג. תודה, להתראות. תמשיכו לשדר אלינו גרסאות רדיו, כי אנחנו לא יכולים לשדר דברים ארוכים. אני יודע, אני משתדל. תודה. ביי, נשתמע. ביי.